טוב, הנה התקנה של דלת עדף רסיסים ללא ריצוף בגובה. תפסנו אותו עם קוצים, אחרי שפילסנו אותו אנחנו מרתחים את הקוצים מבפנים, אנחנו לא פותחים את הדלת. הדלת עומדת כמו שצריך, אחרי כמה בדיקות שעשינו, מפולסת כמו שצריך. זה הפלשינצוק שאיתו הרמנו את הדלת, דלת מאוד כבדה, 470 קילו. ברוך השם, סוף כל סוף אנחנו לקראת סיום, תודה לאל. ומפה אנחנו אומרים שיהיה בשעה טובה לבעל הדירה, ושלא נזדקק לזה, באמת שלא נזדקק לחרא של כל הממ"דים האלה, שלא צריך את הדבר הזה במדינה. הנה הדלת, מרן מרתח אותה בפנים, תופס עם פיקים. מרן, רק פיקים, אוקיי? עשה מילוי של כל החור. תוריד את הטמפרטורה, זה ל-105. 105. אוקיי, נו. זהו, תעצור. תן לו להתקרר, תמשיך. אוקיי, שיהיה בשעה טובה, הנה. פה סיימנו, גובה, הרמנו אותה. זה הגובה שהיא צריכה לקבל מהריצוף, לפי הגובה של הפנים של הממ"ד. וזה הבית, בית יפה. שיהיה בשעה טובה לאנשים שבאמת מתאמצים וזוכים מבורא העולם לעשות בית כזה יפה. ברוך השם, ברוך השם. לגבי עדכון, הדלת עדף רסיסים מבוקשת על ידי אג"א או על ידי מכון תקנים ברגע שאין קיר שהוא מקביל לדלת הממ"ד. זאת אומרת, אין קיר שמכסה את הדלת ממ"ד, זה הדרישה של אג"א או מכון תקנים. זה נקרא דלת עדף רסיסים, היא כבדה מאוד, היא חזקה מאוד, היא אמורה להחזיק עדף הרבה יותר חזק, ועל זה דלת עדף רסיסים.